אני סננט, מייסדת ומנהלת עמותת קרן קולצד יעקב בישראל, על ההיסטוריה המשפחתית שלך ועל המאבק הכל כך קשה במחלה הכל כך אכזרית הזו. כן, קולצד יעקב זה מחלת דיבור מוח נדירה שגורמת למוות בתוך חודשיים, 3 מהפריצה שלה. כשאבא שלי נפטר בגיל 49, אני הייתי בת 15, ובזמנו אמרו לנו שאתה מחלת הפער המשוגעת. כן. בזמנו ממש לא ידעו על הגנטיקה של המחלה, זה היה אירוע טראומטי מאוד מזעזע. לראות את אבא שלי לומות בצורה כל כך דרמטית וכל כך זמן קצר, ואחרי 20 שנה, עבור 20 שנה, אני עושה בדיקת מי שפיר שגרתית לחלוטין, רק רוטינה, ומתגלה לי בצורה מאוד מאוד מדהימה שהמחלה שלו בעצם היא מחלה גנטית בקהילת לופט-לואיס, שאנחנו משתתפים לקהילה הזאת, אגב לא רק בגילה הזאת. ואז בעצם היועץ הגנטי אומר לי, את רוצה לדעת או לא רוצה לדעת? ולי היה ברור שאני רוצה לדעת, כי אין סיכוי שאני אלך כמו אבא שלי, ואין סיכוי שאני אתן לילדים שלי לעבור את מה שאבא שלי אמר. ואז בעצם כמה שמאוד אחת התבשרנו בבשורה הנוראית שגם ימי ולבת שלי שהכרנו ברית, אז היינו בת 18, ששתינו נשאיות, ובאט לאט ככה הסתבר, המשפחה המורחבת גם הסתבר שיש הרבה נשאים, אנחנו 9 אחים, 5 מתוכנו נשאים של המחלה, ולצערנו אחי לי הבכור בו, אבל נפטר במחלה ממש לפני כמה חודשים. מצטער לשמוע. זה המעבר לעמותה, הרי אנחנו רוצים לדבר על ההתמודדות האישית, המאבק האישי, והמעבר למאבק ציבורי. כן, אז כשאני בדעתי, שאלתי את היועץ הגנטי, כאילו זה אין מוחלט, כן, אבל אמרתי, אוקיי, עברו 20 שנה, מה חדש, מה אפשר לעשות? איך אפשר להגן על עצמנו? מה להימנע? מה להתקדם? והוא פשוט אמר לי, כלום, אנחנו לא יודעים שום דבר. וכאילו אמרתי, איך זה יכול להיות? אתם לא יודעים מה הטריגרים? אז לא, ככה, תצאי לעולם, תמשיכי את החיים שלך, כמו עלי נידף, פשוט עם חרב על הצוואר, כל יום בחיים שלך ולמשפחה שלך. ואז החלטת לכיוון. ואז אמרתי, אין דבר כזה שאין טריגרים, אין דבר כזה שאנחנו לא יודעים, אנחנו נדע. והתחלתי פשוט התחלתי גם את העמותה, התחלתי להגיע לאנשים שחלו במשפחות של החולים, להתחיל לתשאל אותם, עשיתי מאות רעיונות, יש לנו היום 700 משפחות ברג'יסטרי שלנו, וזה מדהים כמה מידע, באמת נותן כוח. כוח מאוד מאוד גדול של ידע וכוח מול חוקרים, מול רופאים. יש לנו ממש דאטאבייס, וגם אם אפשר להגיד, גם אנחנו הקמנו בנק דגימות שממש מונגש לחוקרים בכל העולם, וזה אחד הדברים הכי חשובים שעשינו. אחד ההישגים. אחד ההישגים הכי חשובים, כי בעצם בסופו של דבר אתה אומר, מה אני יכול לעשות כדי לעזור בדבר הזה? אני לא באה מתוך מקום של חוסר אונים, ויש לנו כוח כקהילה, ואנחנו צריכים להשתמש בכוח הזה כדי למנף אותו, לקדם את הטיפול, ולא רק להישען על שמישהו אחר יעשה משהו. אולי אמילי, הקוד של הקהילה הם באמת המוטיב הכי חזק וחשוב בפאנל, אולי בכנס, אולי לכלל, שעולה מכאן. תודה.